אז אנחנו נמצאים בין פורים לפסח. שתי חגים שמצוין שעם ישראל עמד על סף תאום, תאום חס ושלום ללא מוצא. אם זה פורים, הגזרה של המן הרשע, חס ושלום יולות יש אסור לחזור עליה. ואם זה גלות מצרים, שהייתה גלות הנפש והגוף כאחד, שהייתה קשה שבעתיים גם מגלות של חשברוש, מאפיין את הימים האלו, שהקדוש ברוך הוא לוקח את ההנהגה של העולם חזרה לידיים שלו, מראה לכולנו שווירוס כזה קטן יכול לשגע כדור הארץ שלם, אבל כבר אנחנו מוצאים תקדים לזה בכל הניסים העצומים של יציאת מצרים, שאבותינו היו משועבדים מתוך שיא השעבוד, מתוך תוקף השעבוד, השם רצה להראות השתבח שמו לעד, שאין דבר העומד בפניו יתברך שמו לעד. ונראה שאותו דבר הקדוש ברוך הוא מביא היום על העולם. אבל מתוך זה נזכור, שלושה באים בסך הדעת. אחד מהם משיח. מתוך הסך הדעת שכל העולם תרוד במה שתרוד, פתאום ונגלה כבד השם. אנחנו צריכים לזכור שביום שיתגלה מלך המשיח, אותו יום פסקו כל הצרות. באותה שבריר שנייה יפסקו כל החולאים מהעולם. אנשים שכל היום רצים כמו פופקורן בחוץ מרחוב לרחוב, והאחרונים שמגיעים לזה אישה וילדים, הקדוש ברוך הוא נתן מתנה להגיע לאישה היקרה, להתייחס אליה. אם לא לאישה היקרה, לימדה מתייחס. אם לא אשתו, שאת נעורים שלו, שותפה אמיתית של החיים שלו. סוף סוף להגיע לילדים היקרים, לתת את החיבוק של אבא נכון, במקום רק ביקורת, הערות, חיבוק נכון, ללמוד חברותה עם הילדים. קיים מצוות עשה דאורייתא, ולימדתם אותם את בניכם, לימדתם אתם את בניכם. ולכן מי שירא השם ונצמד השם בליבו, הוא לא צריך להיכנס לשום היסטריה, שום לחץ. רק לחזק את האמונה בהשם, הדבקות בהשם, ולגרום שיהיה שם שמיים שגור בפינו. נזכה לגאולה שלמה ברחמים, ואני בטוח שעוד בניסן הזה נגאל כולנו גאולה שלמה, גאולה אמיתית, לצאת מכל המצור, מכל המיצר, מכל הצער, מכל האכזבות, מכל האיסורים. זה הזמן שאנחנו רוצים לברך מעומק הלב, גם להתפלל מעומק הלב על כל החולים, בכל מקום שם שהקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה. אל נא רפאנא להם, אל נא רפאנא להם, אל נא רפאנא להם. גם הבריאים, ואנו בכללם יתאים לשם בריאותנו לעד ולנצח, עם נשותינו היקרות, בנינו ובנותינו, נכדינו, כל בני ביתנו. וכולם בריאים ושלמים, קדושים וטהורים, צדיקים ושמחים, עושים רצונו כרצונו ועובדים אותו בלב שלם, וכולם ניפגש בקרוב ירושלים הבנויה, בגאולה, ברחמים, באהבה, בשמחה, אמן כן יהי רצון.